היי לכולם וברוכים הבאים להמלצה על מוצר של הפיסקווה TV. והיום אני אעשה אנבוקסינג וסקירה אישית לאוזניות של סנהייזר סדרת HD דגם 215. בואו נתחיל. לפני הכל, אל תשכחו ללחוץ על כפתור הרשמה בתחתית הסרטון לעוד סקירות וביקורות והמלצות. אוזניות סנהייזר HD 215 הצליחו לגרום לי להתאהב בהם מההתחלה, והנה כמה סיבות למה. המחיר שלהם הוא בסביבות 400 שקלים בארץ, ובאיביי באמזון המחיר הוא די תואם או אף גבוה יותר. אם מצאתם דיל יותר טוב, אל תשכחו להשאיר לי תגובה כאן מתחת לסרטון. התקציב שעמדתי בהתחלה היה הרבה יותר גבוה, והייתי מוכן להשקיע עד 800 ש"ח, ככה שהופתעתי שגיליתי את הדגם הזה שהוא מחצית ממה שהתכוונתי להשקיע. הן אוטמות את האוזניים בצורה ממש טובה. אז אם אתם עובדים באופן ספייס, או שיש לכם שכנים שאוהבים להריש, אלה האוזניות שלכם, ואתם תבינו גם למה הם בכלל הומצאו. ניתן להרגיש ירידה משמעותית ברעש, שכל מה שקורה שמתרחש סביב, לא הייתי ממליץ להשתמש בהם בזמן נהיגה מן הסתם, על כלי תחבורה כלשהו. אהבתי את הריפוד שיש לאוזניות במסגרת ובצדדים. האפקט של הכנסת האוזניות אל תוך הקריות הקל על האוזניים שלי, מאחר והן לא מועכות אותן, אלא יושבות בתוכן. אם יש לכם פירסינג, תבינו מהר מאוד שזה גם אפקטיבי. יש להן הרגשה סופר נוחה שמתאימה את עצמה לכל משטח פנים לצורך נוחות. הקשת שלהן לא לוחצת בכלל לטעמי. מדדתי הרבה אוזניות אחרות, ודווקא אלו מצאתי לדעתי נוחות מאוד. ממש להיות עם ולהרגיש בלי. הקבל שמגיע איתן ארוך מאוד, כ-3 מטר מסולסל, והרגשה שלו היא של חומר יותר יוקרתי מהקבל הממוצע. ומה שטוב, שאם בא לכם להחליף את הקבל הקיים, אז זה פשוט מאוד. הקבל עצמו פשוט מתנתק מהאוזניות בקלות, ככה שתוכלו להתאים קבלים אחרים שיותר נוחים לכם. ובנוסף ישנו מתאם של 6.3 מילימטר שמתברג ל-3.5, שיתאים לסמארטפונים, מחשבים ושאר המכשירים שלא צריכים בעצם מתאם גדול. הסאונד שלהם מדהים לפי דעתי, ומתאים לפי מה שרשום על האריזה למוניטורינג, לדי-ג'יי, ולפי טעמי גם למוזיקה, גיימינג, הקלטות וסביבת עבודה רועשת במיוחד. אין על האוזניות כפתורים וגימיקים אחרים כמו שליטה על הווליום או דיבורית. את מה שאתם רואים, רק אוזניות, אבל אוזניות שיודעות לבודד את הרעש שמסביב ויודעות לתת סאונד מצוין. החיסרון היחידי שמצאתי באוזניות הוא שבחודשי הקיץ האוזניים קצת מזיעות איתן בגלל האטימות שהן יוצרות, מה שגרם לי להסיר אותן מפעם לפעם בכדי לעבר את האוזניים שלי. ולסיכום, תמיד אפשר למצוא אוזניות יותר טובות ויותר קרות, אבל במחיר שה-HD 215 עולות, הערך של הכסף שאתם משקיעים עליהן בהחלט משתלם. מקווה שאהבתי את הסקירה שלי, בבקשה תירשמו לערוץ שלי, זה ממש יעזור לי להמשיך להכין סרטונים כאלה בעתיד. אז שתפו, תעשו לייק, נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי!